אז מה קורה חבר'ה, כאן אני בעוד סרטון. היום אני רוצה סוף סוף להמשיך את העולם סורווייבל. אני יודע כמה וכמה חיכיתם לזה. אני באמת אוהב כמה שאתם מחכים לסרטוני מיינקראפט, כן? אני מאוד אוהב את זה האמת. ואני גם אשמח מאוד שתיתנו פה בלייק, תעשו סאב ופעמון. ויאללה, בוא נמשיך. ופה קראפטינג טייבל. מאוד מקדים מה שעשיתי פה. אהבתי, תקלטו. אוי. כן. אני גאון, אוקיי. אז היום אנחנו נמצא מה לעשות עם החדר הסודי הזה. דבר ראשון, והכי חשוב, להעביר את המיטה שלנו, כי באמת. טוב, שנייה. יש לנו פה פלינט, קצת בלוקים כאלה, קופר, צמר לא צריך. יאללה. אני בוחר קצת. אוקיי. בואו נראה מה עושים עוד. טוב. אני רוצה לעשות פה צ'יטים. סתם זה לא צ'יטים, זה פשוט קאט שאני עכשיו רוצה מלא כבשים. אני לא צריך קאט אפילו. טוב, יש פה כבר צבע אחד. איזה מזל. בסדר חברים, אנחנו רוצים פה למסע שלנו. איזה מסע. אנחנו חייבים פה להזיר. לא. תחשבו מה קורה אם קריפר מתפוצץ פה. אתם קולטים כמה זה היה קרוב שכל הבייס שלי היה עם חור אחד ענק. מה שכן, היום אנחנו נעשה פה היסטוריה. אוקיי. אני מתכוון היסטוריה. אנחנו עומדים לבנות פה חומה סביב הכל. זה להיות חומה ענקית שאף אחד לא יעז להתקרב אליה, אוקיי? ככה נשמור על הבייס. אחרי זה נראה לכם פה את התוצאה הסופית. בסדר חברים, בואו נתחיל פה בבנייה. אני רוצה לעשות משהו צנוע. בואו נתחיל פה בלהוריד הכל. בום. אוקיי, פה נחזיר פה את כל החול והאבנים וכל האיכסה. חברים, זאת היא לא התוצאה הסופית, אבל כן, כפי שאתם רואים, בניתי פה חומה מאוד יפה שבאמת להשתדרג בקרוב. חברים, ככה זה נראה. יש לנו פה את הבייס הכי מטורף בארץ ישראל. יש לנו פה חווה שנשתול בדברים. יש לנו פה, חברים, אין לי מושג מה יש פה כזה עמדה. לא יודע, נשים פה את השולחן כיסופים או משהו. יש פה את זה, את כל הדברים הידועים. אז חברים, זה לא ההפתעה הגדולה, כן? שמעתם נכון, זה לא ההפתעה הגדולה. כפי שאתם רואים, יש פה כמה עצים באוויר, לא נראה ממש משהו, אבל זה בעיקרון כאילו מה שאנחנו עשינו. כן, אני ממש שמח אם אהבתם, כן? עכשיו בוא נשים פה את כל הדברים בתיבות החדשות שלנו, וניצור אפילו עוד תיבות. אבל אין לי מספיק עץ. טוב, בוא נחצוב. אני רוצה לדבר איתכם עוד הפעם, על האויב שלי. אני יודע כמה חיכיתם בכלל לפרק הזה, אבל... ולא טבעי שאני אדבר על אויבים. כן. שום דבר לא יכול לטפס פה חוץ משפיידרים או זומבי מים. מעצבנים. אבל דווקא אלה המעצבנים יכולים להיכנס לפה. כן. מה? האמת נראה הרבה יותר יפה. אוקיי חברים. אני מאוד מקווה שאתם נהנים מהסרטון עד עכשיו. אז כן, בואו כרגע נדבר על זה. יש לי אויב בשם נרינט. אמנם הוא לא העלה 6 שנים, אבל עדיין, זה אויב מבחינתי. הוא גנב את השם, בסדר, הוא התחיל לפניי. הוא גנב את השם, אני נרינט, הוא נרינט.
אני רוצה שנעקוף אותו בסאבים. אני באמת חושב שאנחנו צריכים להיות עם גדול פה ביחד. צריכים ליהנות מהסרטונים ולא לחיות בסבל ובפחד. למה שאני אעשה את זה גם למדרגות? אנחנו עומדים לעקוף אותו, בסדר? תזכרו את זה. אם אנחנו לא עוקפים אותו עד 23 במאי, זה יום ההולדת שלי, אני מפסיק את הערוץ, בסדר? מה אני אומר לכם? מפסיק את הערוץ. אז אני רוצה שמאוד תפרגנו פה בסאב. אני מאוד משקיע פה בערוץ, בעיקר בסדרת מיינקראפט שאין לי באמת כוח אליה. אני עושה מעלה פורטנייט, כפי שראיתם. אבל באמת, וואלה, אני משקיע בכם. אני רק רוצה פה שקצת תהיה עזרה קטנה הזאתי, אני אשמח מאוד. טוב, אז בואו קצת עובדות על נרינט. נרינט הוא בעצם יוטיובר שמסביר לאנשים על דברים. כן, וגם פוקימון גו בין השאר. אבל אנחנו לא פה ערוץ של פוקימון גו, אל תעלב דניאל, אבל לא. אמרתי... וואו, זה הסקלטון הזה שהיה איתנו מההתחלה. אוקיי, אנחנו פה נהפוך פה את הכל. יש לנו פה את הבייס הכי מטורף בישראל. חברים, אני מאוד חושב שזה עומד להיות בייס מאוד טוב, אף אחד פה לא יציג לנו. תקלו איך זה בכלל נראה מבחוץ. זה נראה מטורף מבחוץ. יש פה זומבי, אתם רואים אותו? אני אנסה פה להרוג אותו. שיט! סורי, סורי. לא. בוא'נה, הוא צלף. בוא קיצר. נלך פה לבית. אוקיי, נלך פה. מה שמתחמם פה. יש לנו פה הרבה, יצא לנו. אבל הגיע הרגע. אז בטח שואלים, הגיע הזמן למה? כאילו, הרגע למה? אנחנו עומדים לעשות את הדבר הבא. אני יודע שזה נועז, אבל אין מה לעשות. טם. חברים, אנחנו לבושים, יש לנו ארמור. חברים, אני מבטיח לכם שזה עומד להיות פרק מאוד טוב. זה בין הפרקים הכי טובים שלי בסדרת המיינקראפט הזאתי. ואני מבטיח לכם שאתם תהנו מהסרטון הזה. לא משנה מה אתם תהנו ממנו. אחי, אני צריך לשריון שלך. בלי הכבישים, אדוני. הרגתי אותו. לא הביא לי כלום. וואו. לא. חברים. לפעמים... איפה? וואו! חברים, זה אשכרה. כל מי שרואה עכשיו את הסרטון הזה, כולם אשטג בתגובות, סקלטון חצוף. אני לא חושב שזה מגיע לי. פשוט חיכה לי פה. זה לא מגיע. ועוד יורה בי, שימו לב. נפל ממנו הקשת. בוא נארגן לנו פה שנייה תלות. לא, הקריפרים זה מסוכן לנו פה לבייס, אוקיי? אני לא רוצה להילחם בקריפרים פה בבייס. אתם כבר יודעים מה יקרה, כן? פשוט תתפוצצו, דברים יקרו, דברים יגלגלו.
בסדר? אז... יש לי קרוס בואו. כאילו בואו. יו. הלוואי אם היה לי עוד קרוס בואו. איזה באג עכשיו היה לי? חברים, אנחנו פה תמיד מאורגנים עם דלי מים. חברים, הפרק הכי טוב בעולם קרה פה. בסדר? זה הפרק אחד הטובים בסדרה הזאתי. אני מאוד שמח שנהנתם. אני רק פה חברים, עושה פה את הטיימנייל. ו... קצ'ינג. בסדר חברים, זה הסרטון היום, רק אני רוצה... אתם יודעים. להרוג אותו? אין לי חצים. לא! הלב שלי קפץ עכשיו. פוצץ. כן. זה היה די קול. זה היה כזה בסטייל. יופי, חצים וקשת. אני הבטחתי להרוג מישהו היום. טוב, חברים. עם טריידנט! קיבלתי את הטריידנט? לא. עכבישי. חברים, מאוד מסוכן. בחוץ. אוקיי, בכללי מסוכן. יש לנו טריידנט. חברים, זה הפרק הכי טוב שלי עד היום פה. זה הפרק הכי טוב שלי. כן, אתם בטח שאלתם איפה הכלבים. הנה הם. טוב, אז זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אל תשכחו לייק, סאב ופעם, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.